היום הפרויקט שלי על נחשים. אני מלמדת הרבה דברים על נחשים, ובוא נתחיל בנחש אחד. הנחש יש... אני מתחילה בנחש קוראים קוברה, ושבא מישהו לטרוף אותו להרוג. לטרוף אותו, להרוג אותו, אז הוא מרים אותו, הוא עושה ככה. איך הוא עושה? ככה. ואז יש לו מין כזה בטן, כנפיים כאלו, הוא מרים אותם, ואז הוא יותר גבוה וגדול, והוא יכול לכתוב. הוא נורא משוכן. ובוא נתחיל בנחש השני. הנחשה אמא סיבת, היא מוציאה אותם אל הפות, היא מזיזה, יש לה חור כזה, בולבול, אבל חור בגוף כזה, שהיא מטילה את הביצים, והיא שומרת על הביצים כל הזמן, והם בוקים, מה? אחרי חודשיים וחצי. אחרי חודשיים וחצי. ומה יוצא מהביצים אחרי שהם בוקים? נחשים, והם בעצם כל כך ארוכים הנחשים הקטנים. ואין להם נחיריים, הם מריחים רק עם מלשון. וככה יש, הם טורפים. איך הם עושים עם הלשון? תעשי עם הלשון שלך. ואז הם יודעים איפה לאכול, הם דווקא אוכלים את היונק, יונקים, ויש עוד נחש, שאימא רגע. הנחש הזה מפריס את האור, הם מוריד את האור שלו מור גרם, וזה מתחיל ללחוץ עליו ושזה קטן עליו. אז בוא נתחיל בנחש, עוד נחש. הם אוכלים דווקא גם בעצם של יונקים או ציפורים, עוד נחש. עם אחרים אלו, והם וגם הם אוכלים, הם יונקים עכברים, אוגרים, מה שיונק, והם קודם מכיסים את החיה, ואז הם אוכלים. למה הם מקישים? הם לא אוכלים, הם בולים. נחש זה שנייק באנגלית. סנייק. ויש נחש שקוראים לו צפע ישראלי, שהוא גם ארסי קצת, וזהו. הנשל יורד מהגוף כאילו הוא גרב שמסירים אותה הפוכה.
כל נחש בעולם מתנשל, והצפע המצוי אינו יוצא דופן. הנשל הוא השכבה החיצונית של האור. תחשבו שהוא כמו בגד. כשהנחש גדל, הבגד גם קטן עליו וגם בלוי, ולכן צריך להחליף. עוץ, מצפון הנגב ועד החרמון, והסתגל בהצלחה לסביבת האדם. מצד אחד הוא מביא תועלת כי מחסל עכברים, מצד שני הוא מסכן חיי אדם. בכל שנה מוקשים בישראל כ-300 אנשים על ידי צפע. כמו כל הנחשים, הוא אוכל רק פעם בכמה ימים. הנה עוד סיבה שהצפע כל כך נפוץ. רוב הנחשים בוקים מהביצה לאחר 60 יום. ואילו מהביצים שזה עתה הוטלו, יבקעו 15 צפעונים כבר בעוד 6 שבועות. כל אחד מהם יהיה ארסי מהרגע הראשון. לעומת זאת, לנחש אין אוזניים. כפיצוי מסוים על חרשותו, הוא מסוגל לחוש תנודות קלות בקרקע כשמתקרב אליו בעל חיים. ההקשה הייתה מהירה כברק. הארס כבר משתק את גופו של המריון, ונותרו לו רגעים ספורים לחיות. שלא ינזק. היה טעים? קשה לדעת. הלשון המפוצלת של הנחש לא משמשת לטעימה אלא להרחה. כן כן, הנחש לא מריח מהנחיריים. הלשון היא שאוספת ללא הרף חלקיקים מהאוויר ומכניסה אותם לאיבר קטן שנמצא בתקרת הפה. עברו 60 יום והמטבעונים מגיחים מהביצים. רק בקע וכבר חורץ לשון. הקטנטן הזה יוכל להגיע בבגרותו לאורך מרשים של 160 סנטימטר.